כתוב שמשה רבנו רצה לתת דין וחשבון על כל מה שהוא קיבל כסף בשביל המשכן שהביאו, עם ישראל הביא תרומות. הוא אומר, אני רוצה שלא יהיה שום מחלוקת. למה? כי השטן היה מסתובב לגרום מחלוקת ולהתגרות בעם ישראל. כך כותב הזוהר הקדוש. משה רבינו לא רצה את זה. אמר, אני אתן דין וחשבון, לא אתן לשטן להיכנס. אומר, אף אחד לא ביקש ממנו, כולם אמרו לו, לא רוצים. לא, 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 לא. ספר להם, מנה להם, ולא רק זה. השכינה גם הייתה אומרת להם, כך כתוב בזוהר, וגם הייתה תחזה, מראה להם תמונות. תסתכלו מה קיבל, כך וכך קיבל, הנה הכל עובר לבשראל, איך הוא עושה, מה הוא עושה, כמה כסף היה בידו, כל דבר אשר ראה את משה. הכל היה מראה להם, כותב הזוהר. אומר, היה אומר להם בדיוק את הסדר וכמה קיבל, וגם מראה להם את הכל, פלא פלאות. מראה להם את הכל ממש. מראה להם מה קיבל ואיך קיבל, פלא. עד שאפילו השטן והסמחמם הודו על הכל. לא דיברו מילה, אין להם מה לדבר. ואז ירדה השכינה ושרתה כי אין מחלוקת. ותראו דבר פלא. התורה בדרך כלל היא חוסכת במידותיה. על פה, המשכן, יש עליו ארבע פרשיות שלמות. תרומה, תצווה, ויקהל פקודה. על כל עשייה ועשייה, ודיווח מפורט בכל דבר, לאיפה הלך הכסף. היה גאון גדול, בעל דף היומי, שהוא ייסד את לימוד הדף היומי, קראו לו רבי מאיר, הכהן שפירא מלובלין. היה ראש ישיבת חכמי לובלין, לא הרבה זמן, הוא ייסד את דף היומי. הוא אמר דבר מאוד פלא, דבר נפלא, רעיון, אבל משהו עצום. הוא אומר, כשבני ישראל חטאו בעגל, מה כתוב שם? והתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם. מה זה, כמה זה כל העם? 600 אלף איש, מגיל 20 עד גיל 60. משמע, בכללותם זה מנה, נגיד מיליון איש לכל הפחות. מלבד הערב רב, רק לחשוב מיליון נזמים, למה יש נשים, יש ילדים פחות בגיל 18, 19, 15, יש בגיל 70, בגיל 65, יש מיליון איש, יש בטח. תארו לכם מיליון נזמים, עגילים, צמידים, מחרוזות, שרשראות, עליונים. כל אחד נתן בשביל יצר הרע, לעשות עגן, זרקו. זה כמה הרים של זהב. מיליון איש, הביאו כמה הרים. עכשיו העגל, אפילו לא שור. זה עגל, אתם יודעים מה זה עגל? זה עגל קטן. כמה היה זה? מכל הזהב הזה להתיך אותו, כמה יהיה עגל קטן? רבע, חצי, כמה? מישהו ביקש מהם דין וחשבון? איפה הלך שאר הכסף? איפה הלך הפונט? הוא אומר, אף אחד לא ביקש דין וחשבון. כאשר משה רבנו מבקש תרומה למשכן, האומנים רואים שיש די ועודר, מה, הם מפסיקים את מסע התרומה. אומר, די, ויקלה עם להביא. הוא אומר, עצרו, אני לא רוצה, אני לא צריך יותר. מתרומה הזאת יוצקים מנורה, גובהה כקומת אדם, כולה מקשה אחת זהב טהור. כדי להגיע לזהב טהור, הגמרא אומרת, הביאו 1,000 כיכרות זהב, הכניסו אותם 1,000 פעמים לכור, עד שנותר מהם כיכר אחד של זהב טהור. אתם יודעים מה זה? אחר כך הוא צריך לתת דין וחשבון
מאיפה זה בא, אבל היה צריך קרועי פחים, ציפוי למזבח, צריך זה, צריך זה. הוא צריך לתת דין וחשבון, להגיד להם כל טיפה וטיפה לאיפה הולך. אתה מבין, היום יש כסף גדול, נותנים תקציבים, אם זה במדינה, אם זה ראשי ערים, אם זה בכל מקום, מקום יש תקציבים. לבתי כנסיות יש תקציבים, תיאטרונות, תיאטראות, בתי קפה, בילויים, מילויים. אף פעם לא צריך על זה דין וחשבון. מה צריך דין וחשבון? איפה הולך הכסף לעמלי תורה? ולמה וכמה ואיך? זה רעיון הוא הביא, הוא כותב את זה, לא אני. אבל זה עוד בזמנו. תארו לכם איזה... איזה דבר נפלא זה. כמה צריך האדם לחשוב על הדברים. מה עם הרוחניות? ומה הולך עם הטומאה והשחיתות והכל? אני הייתי פה, באזור, באתי בפורים. אני רואה, אוי ואבוי. הולך כל אזור מחניודה והגרפס וכל השכונות פה בפנים, מלאים אנשים עם במות, עם כל מיני שוטים, בחורים, בחורות, שוטים, כל מיני וודקות. מאיפה יש לכם את הכסף הזה? העיריית ירושלים מסבסדת כל העולים, 45,000 שעלו לפה, מכל המקומות, אוטובוסים, הכל סבסוד. שתייה חריפה, אלכוהולים, כל מיני עניינים, מסבסדים להם את זה. מה זה גורם? קלקול גדול. קלקול של בחורים ובחורות. עזוב את זה. ערבים, ערביות, תופסים חיילות של עם ישראל. איזה בושה וחרפה. איזה בעיה כל אל שישי, כל הזמן. למה צריך את כל הצרות האלה? זה גורם אסונות, זה גורם בעיות. אני אעזוב את זה, לא מסכנים כל אנשי השכונות פה? לעשות כדבר הזה? לא צריך לתת דין וחשבון? צריך לתת דין וחשבון, מה קורה עם כל דבר כזה? לכן צריך להודיע להטריע על זה. זה לא ינוקה למי שעושה כדברים האלה. עזוב כסף, לא צריך כסף. שייתן מה שהוא רוצה כסף, אבל לא חבל על הרוחניות של עם ישראל. עזוב רוחניות. לא חבל על אלה שגרים פה, אנשים צדיקים, תמימים, לא חבל על השוק. שהכל הולך להיות כמו תיאטרונים ובתי מרזח ובתי קפה ולילות ולילות וכל מיני צרות שנגרם מזה. מי ביקש? מי ביקש ממך את הדברים האלה? מי צריך את זה? מתי זה היה פה בעולם, הדברים האלה? זה דרדור של עם ישראל? זה דרדור. מי שמחתי את הרבים, זה אבון, אחי, כל האבונות של הרבים תלוי בצבלו. של אותם שמחתים, אני לא מכיר אף אחד, אני לא יודע מי גורם לזה, אבל מי שגורם לזה צריך למנוע אותו, להסביר לו. אולי לא, הוא לא יודע את חומרת העניין. ואסור לעשות את זה. צריך להשתדל לא להיות דברים כאלה, צריך לעמוד את זה בפנת. זה גם מקלקל את כל הפרנסה של השוק. מה זה הדברים האלה? לעשות בלילה חינגאות, אנשים לא ישנים בלילה, ואז ביום לא יכולים לעבוד. הם משוגעים, הבחורים הם משוגעים, בחורות, הכל הולך, העולם נהיה הפוך. למה לעשות עולם הפוך? זה צרה גדולה מאוד. צרה גדולה, אני לא יכול להתאפק מלדבר על זה, אבל זה חייב למנוע את הצרה הגדולה הזאת. זה לא טוב, זה הופכים את העולם, הופכים את העולם. וזה צרה הכי גדולה שיש. זה לא טוב, במקום שנרבה את הקדושה, אז חש ושלום, אבל אני אגיד לכם דבר. אתם יודעים, חושך לא מגרשים במקלות. חושך מגרשים באור. אם אנחנו נדליק הרבה אור, החושך ילך. הוא לא יכול לשכון פה. התרופה היא לעשות בכל מקום עוד תורה, עוד יראת שמיים. אנחנו עושים לימוד בלילה של פורים. אני לא יכולתי להביא לפה אברכים, אוי ואבוי. אני לקחתי אותם למקום אחר ללמוד, ביזדים, בבוחרים. אמרתי, איך אני אבוא לפה? אני לא יכול לבוא במקום שלנו לשבת. למה? כל הלילה, איך אני אביא לפה בחורים, אביא לפה אפילו אברכים? איך אני אביא? הולך הכל בחוץ שחיתות. גם אי אפשר לעבור.
אבל האור הוא דוחה את החושך. זה לא יעזור לאף אחד כלום. כשנרבה הרבה תורה בקדושה, ממילא החושך מתבטא, זה לא שווה כלום, זה לא תופס. אבל בינתיים צריך גם למחות ביד העושים עוולה, ואסור לעשות את זה. אבל הדרך זה רק בנועם שיח, וביפה לדבר עמהם, והאור, להדליק את האור, והאור הגדול ידחה את החושך, והתושבים צריכים להתלונן, שלא יכולים לישון, לא יכולים לייתן מלאכת, לא יכולים ללכת ברחובות, ביום, בלילה, זה צרה גדולה.